לייק סיטי, קולורדו, 15 ביוני 2016. זה לא אמיתי, זה ציור. והאגם הזה לא נגמר. שלא ייגמר לעולם. יש לו המשכים מאחורי הגבעה. אלה הערים שמכאן מתחיל נהר הריו גרנדה, שעובר אלפי קילומטרים, ובדרומו הוא משמש כגבול בין מקסיקו וארצות הברית. בטקסס, ניו מקסיקו. ומי שרוצה יכול ללכת לסרטונים הקודמים שלנו, נכון? של ריו גרנדה, ולראות את ההמשך שלו. פה הוא מתחיל. וואו, גם כן לא רואים לו את הסוף. למה את רוצה את הסוף? אני לא רוצה, אני רוצה לראות איפה זה. עד הסוף. ותראה את המים ירוקים כאלה. בגלל שדה מלבלב. הערים שם זה איזה יופי. ואלה שגרים שם, חוצפה, לא? ממש חוצפה.